טוב, קומה שנייה, זה המדרגות. יש פה שתי חלונות. עולים לקומה שנייה. זה הפינת משפחה עם שתי חלונות גדולים. אפשר לראות את הנוף שנשקף מכאן. זה הכניסה לחדר הורים. חלונות קטנים, גם כן חלון עם נוף. כניסה לאמבטיה עם החלון בצד. חדר משפחה מצד השני. כניסה לעוד חדר. כניסה לפותיה אמבטיה. מציאה. כניסה לאמבטיה. עם החלון אמבטיה, זה החדר כפיסה פה. יוצאים מהאמבטיה. פה זה המדרגות. כניסה לממד. החלון של הממד. ועוד חדר.